אנחנו היום חוגגים את יום הולדתה ה-80 של דוקטור מרים אדלסון, שאין יהודי בעולם שלא מכיר ומעריך. כולנו אוהבים ומעריכים את כל פעילותה למען עם ישראל, למען החטופים כמובן, למען איחוד הצלה, למען המתנדבים, למען הצלת חיים. היום אנחנו עושים משהו מיוחד, אנחנו מקדישים 80 אופנולנסים ביחידת דוקטור מרים ושלדון אדלסון שהתווספו לעוד 100, ואני גאה להיות פה היום ולהקדיש את 80 האופנולנסים החדשים האלה ביחידת דוקטור מרים ושלדון אדלסון. כולנו באיחוד הצלה מאחלים יום הולדת שמח למרים, תמשיכי בעשייה שלך למען עם ישראל, למען מדינת ישראל, למען עם היהודי בכללותו. אנחנו כולם מעריכים ורואים כל יום את העשייה שלך בתוך איחוד הצלה. מתנדבים כולם, מרגישים שאת חלק מהעשייה שלנו. זה התרגשות מאוד גדולה להגיד לך תודה. מעשה מדהים בדרך להציל עוד ועוד חיים בארץ ישראל, שזו המטרה, זה הייעוד שלנו, ואני חושב שאנחנו עושים את זה הרבה הרבה יותר טוב הודות לתרומה שלך. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.